לצערי, יש אנשים שרוצים להקדיש לאמא שלהם זמן, אבל אמא שלהם כבר לא כאן. לשמחתי, לילדים, הבחורים הצעירים שיושבים כאן, ואמא שלהם עדיין כאן, זה הזמן. לאהוב את אמא יותר מכל אישה בעולם. לאהוב את אמא יותר מכל אדם בעולם. כי כולם מתחלפים. כולם מחליפים. את כולם אפשר להחליף. לכל אחד יש מחליף. ספק אם לא יחליפו אותך מהר ממה שחשבת. אבל יש אחת שלא תחליף אותך לעולם, ואין לה מחליפה בעולם. זאת אמא שלך. שהרב שבדרון היה דורש דרשה מול המגיד הירושלמי. היה דורש דרשה מול מאות ואלפי אנשים בירושלים. איך שהיה רואה את אמא שלו נכנסת לכיוון עזרת נשים, היה כמו ילד קטן, רץ אחרי סוכריה. היה עוזב את המיקרופון, יורד, בוכה שרואה אותה, מנגב את העיניים ואומר לה, אמא, אמא, כל הדרשה הזאת זה את. כל מה שאת רואה פה זה ממך. כל התורה זה שלך. כל הזכות הזאת זה את, אמא. אתה אומרת לו, כפרה עליך, בן שלי. תחזור לדרוש, לא נעים לי. הוא אומר, לא, אמא, לא, לא. אני, עכשיו זה את. היה חוזר לדרוש הרב שבדרון ואומר להם, מחילה, קיימתי עכשיו את התורה. עכשיו קיימתי את התורה. רוצה להגיד לכם, עד שאמא שלא ביקשה שאני אחזור, לא חזרתי. כי אמא לפני הכל בעולם. אנשים ישבו, עמדו, בכו. אמרו לו רבנו, אפשר להגיד רבי חנניה? אמר להם, הכנתי שיעור. אני אפילו לא באמצע. אמרו, רבנו, רבי חנניה, הספיק לנו להיום. אמר להם, למה? את השיעור תורה כבר העברת לנו. לא צריך להסביר מה זה כבוד, מה זה כיבוד הורים, מה זה אמא. ראינו מה זה כיבוד הורים. אתה באמצע שיעור תורה מקבל כבוד מאלפי אנשים. שואגים, רוצים לשמוע, ואתה רץ לאמא כמו תינוק אחרי סוכריה. יש כמו אמא. איפה מלמדים מזה אמא? איפה מלמדים אותנו להיות אמא? היום ילדות מביאות ילדים. הן יכולות להיות אמאות לילדים? תראו איך הן נראות, איזה קליפים הן עושות. שר השיר על ילד, ואחרי שנייה, חצי ערומה שרה שהיא משוגעת עם אלפי בחורים וילדים. זאת אמא לילדים? איך הילדים יגדלו עם אמא כזאת? מה הם ילמדו מהאמא הזאת? להיות אמא שעושה קליפים עם בחורים עם אקדחים? לאיזה דור אנחנו הולכים? לאן אנחנו נכנסים, נופלים, צונחים ומדרדרים? לדור שאמא זה כבר לא אמא. זה כבר ידידה, חברה. הכל פתוח איתה. היום כבר אמאות זה לא אמאות. הם הילדות של הילדים שלהם. פעם אמא היה לה משקל, היה לה ערך. פעם ילד היה בא הביתה, היה מריח את האוכל של אמא. היום ילד נכנס הביתה, אין ריח של אמא. אין אוכל של אמא, אין ריח של אמא. אולי ריח של איזה טייקאווי, של איזה המבורגר או סושי. עם רצפת דוחה. אמא פעם זה היה, אתה רואה אמא, אתה רואה ניקיון. אתה רואה אמא, אתה רואה סדר. אתה רואה מטבח, אתה רואה אמא. אתה רואה אמא, אתה רואה בישולים, אתה רואה ריחות. היום מה זה אמא? אחר כך אומרים, למה לא מכבדים את האמאות של היום? כי האמאות לא מכבדות את עצמם. ואנחנו הילדים שיושבים כאן צריכים להבין. אחרי הכל ולפני הכל. יש אחד בעולם לפני כולם. זו אמא שלך. לכולם יש מחליפים. אפשר להחליף גם אותך בחיים. יש אחד שאין לה מחליף, ובשבילה אין לך תחליף. זו אמא שלך. תזכרו את זה. אתה תעבור 42 מסעות בחיים, אבל בכל במסע ומסע,
בכל מסע ומסע. לא יודע מי יהיה שם איתך, אבל אחת בטוח תהיה שם איתך. כנגד 42 מסעות, זה א' מ' א', זאת אימא שלך. אף פעם אל תחליפו אותה. אף פעם אל תחליפו אותה.